ממשיכים היום בענייני מראות הנביא זכריה. כאשר מה שנלמד היום מתחבר מאוד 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 ליום העצמאות הקרב ובא בעוד יומיים שלושה. רגע. כן, טוב. אלא יש הגדרות חדשות בזום פשוט, אלא קפץ פה איזה משהו, רגע הייתי צריך לסדר אותו. אז אתם רואים כרגע את המנורה שבפנינו, חנוכיה, נורה, איתו נראיתי, כן. רואים, בסדר. המנורה הזו ליוותה אותנו לאורך לימוד ספר זכריה, היום נסיים איתה, נסיים עם שישת הפרקים הראשונים של הספר, בעזרת השם בשבוע הבא נראה את שני הפרקים הבאים זין וחטא, ואז נחזור לספר עזרה. מה ראינו במראות של הנביא זכריה? הנביא זכריה, שראה מראות נבואה בתחילת ימי הבית השני, ראינו שיש שלושה נושאים שעלו כאן. הנושא הירוק, מידות הקדושה, האמירה שירושלים תגדל ללא מידה, אבל המקדש הוא תחום, יש מידות למקדש, שממנו הקדושה יוצאת לעולם. דיברנו על סילוק הרשעה, זה עוד מוטיב חשוב בנבואות זכריה, האמירה שיש רשעה חיצונית של אויבים שרוצים לפגוע בנו, ויש גם רשעה פנימית של עוול בתוך עם ישראל. שתי הרשעות האלה צריכות להסתלק על מנת לבנות את המקדש. הקדוש ברוך הוא יעזור עם הרשעה החיצונית, ואנחנו נדרשים לסלק את הרשעה הפנימית. הדבר הבא היה מסע הגאולה. מסע הגאולה כלל שני דברים, גם רוח השם חוזרת לירושלים, השראת השכינה תחזור לעיר הקודש, לבית המקדש, אבל משם רוח השם יוצאת לעולם כולו לאור גויים. הביטוי לאור גויים שמופיע בישעיהו, בעצם מופיע גם אצלנו, לא בניסוח המדויק הזה, אבל בניסוחים אחרים בכך שיש את רוח השם שצריכה להשפיע על העולם כולו. הנושא האחרון, והוא הציר המרכזי של המנורה, הוא נושא המנהיגות. ובעצם המילה מנורה בתנ״ך משמעה הציר המרכזי, ולמנורה יש קנים שיוצאים ממנה, אבל הציר המרכזי הוא המנורה, ובציר המרכזי של המנורה יש מראה נבואה של מנורה. אז הבה ונראה את הדברים. בשבוע שעבר ראינו את הפסוקים האלו, ועוד כמה פסוקים גם כן, רק נזכיר איפה היינו, על יהושע הכהן הגדול, אחד משני המנהיגים, יש את יהושע ויש את זרובבל בן שאלתיאל, פחת יהודה הוא המנהיג המדיני. יהושע הכהן הגדול, יש איזשהו שטן שמקטרג כנגדו, יהושע לבוש בבגדים צועים, צריך להסיר מעליו את האבונות שלו. דיברנו על שתי אופציות להבנת האבון כאן, האחת שרוב הפרשנים נוטים אליה, והיא נישואי תערובת של צאצאיו של יהושע הכהן הגדול, כפי שמופיע בפרק י' של עזרא. העלינו כאן אפשרות נוספת, והיא על פי המילים המנחות כאן, והיא שיש מדרישה למנהיגות שהולכת ולא למנהיגות שעומדת. מנהיגות יותר אקטיבית, שאולי זה הנושא המרכזי פה של הנבואה. לקראת סוף הנבואה ליהושע, ראינו כמה ביטויים שהם בעצם קודים שטרם פענחנו, ונצטרך לפענח אותם היום. ראינו את הביטוי, הנני מביא את עבדי צמח, סימנתי אותו הרגע בצהוב, עבדי צמח. מי זה עבדי צמח הזה שהשם אומר ליהושע שהוא יביא אותו? ומהי אותה אבן? קיני האבן שנתתי לפני יהושע על אבן אחת שבעה עיניים. יש כאן אבן כלשהי, יש עליה שבעה עיניים, לא ברור עיניים של מי ולשם מה, והשם אומר, אני מפתח את פיתוחה. כלומר, השם יפתח על האבן משהו, יהיה כאן חקיקה באבן, השם יחקוק משהו באבן הזו. השאלה על עבדי צמח, על האבן ועל העיניים, אנחנו נעשה לפענח את זה היום בעזרת פרק ד' של זכריה, שכפי שראינו כבר בעבר, פעמים רבות יש תוכן בפרק אחד שמאיר את עינינו על פרק אחר. כך יקרה גם בלימוד שלנו היום. אז אנחנו מתקדמים לפרק ד'. פרק ד' של זכריה, פרק קצר, 14 פסוקים. וישוב המלאך הדובר בי ויראני כאיש אשר יאור משנתו. אז המלאך מאיר אותי,
כאיש אשר יאום משנתו, הייתי כמו אדם ישן לרגע, ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי, ומה אומר שראיתי? מנורת זהב כולה, וגולה על ראשה. גולה זה איזשהו כלי כנראה עגול, גלגל, והגולה על ראשה נמצאת על ראש אותה מנורה, ושבעה נרותיה עליה. יש שבע נרות או על הגולה או על כלל המנורה, שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה. מה זה השבעה ושבעה אלו שמוצקות, לשון לצקת, לצקת שמן, על הנרות שעל ראשה? מנסה לפענח את זה מיד, איך נראית המנורה הזו, ושניים זיתים עליה. אחד ממין הגולה ואחד על סמולה. זאת אומרת, אני חושב שהאסוציאציה המיידית שלנו, מה עולה לנו באופן אסוציאטיבי כשאנחנו רואים מנורה או שניים זיתים עליה, סמל מדינת ישראל. סמל מדינת ישראל, בעצם לקוח מנבואת זכריה של פרק ד', זה המקור שנתן את ההשראה ליוצרי הסמל. והם יצרו פה מנורה של שבעה קנים עם שני זיתים עליה. הם בערו את הזיתים בתור ענפי זית. כפי שנראה בהמשך, יכול להיות שמדובר לא רק על ענפים עם עלים, אלא ענפים עם פירות, עם זיתים עליה, זיתים של ממש. אבל אנחנו ננסה לראות מה החיבור בין המנורה לבין הנבואה. אז יש כאן מנורה עם שבעה זיתים עליה, וצריך להבין מה משמעות הדבר. אז לפני שהמלאך יבהיר את משמעות הדבר, רק נאמר שיש כמה אופציות להבין איך בדיוק בנויה המנורה הזו, מה זו הגולה ולמה שבע נרות. אחת האופציות היותר ברורות היא שיש לנו כאן בראש כל קנה של מנורה, יש כלי שנקרא נר, כך מופיע גם בתורה. על המנורה יש נרות, נרות הן לא נרות שעבה של ימינו, אלא כלי שנקרא נר, ובתוכו יש שמן, ויש לו פתילה שמדליקים. אלא שכאן, בראש כל פתילה, בראש כל קנה של מנורה, יש נר עם שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה. כלומר, זה כלי שיש בו שבע פתילות. אז יש כאן אולי שבע כפול שבע פתילות. בכל גולה שכזו שיש בתוך השמן, יש, היא נקראת גם נר, שבע פתילות שמקיפות אותה, נמצאו במחפרות הארכיאולוגיות דברים שכאלו, רוב הנרות שנמצאו נרות חרס, הם נרות עם מקום לפתילה אחת, אבל יש גם כאלה עם מקום ליותר פתילות. ויכול להיות שזו הכוונה כאן. פסוק ד', וען ואומר אל המלאך הדובר בי למור. מה אלה אדוני? מה הדבר הזה? ויען המלאך הדובר בי, ואומר אליי, הלא ידעת מה הם האלה? מה אתה לא יודע? וען ואומר, לא אדוני. ויען ואומר אליי למור. זה דבר השם אל זרובבל למור. לא וחיל ולא וכוח, כי אם ברוחי, אמר השם צבאות. אז יש כאן עכשיו אמירה אל זרובבל. בפרק הקודם, פרק ג', הדמות המרכזית הייתה יהושע הכהן הגדול, פרק ד', הדמות היא זרובבל. מה המשמעות לא בחיל ולא בכוח? מה המשמעות האמירה הזאת? וכאן אני רוצה להקשות עלינו, כי זו אמירה, האמת, הייתי אומר, מאוד לא ציונית, מאוד חרדית. לא בחיל, לא בכוח, כי אם ברוחי. יש כאן ביטול של חיל וכוח, יש כאן שלילה שלהם, יש כאן אמירה ברורה של רוח ורק רוח, רק רוחי אמר השם, ולא בחיל ולא בכוח. האם זו אמירה לזרובבל, המנהיג המדיני, שאולי מה שהוא עושה לא נחוץ, לא צריך מנהיג מדיני, צריך רק רוח, את יהושע הכהן הגדול? אנחנו צריך להבין את זה. זו קושיה לא רק אולי על תפיסת עולם ציונית דתית, אבל זו שאלה, אני חושב בכלל על, אם כן, אין צורך בזרובבל, אנחנו הרי פוגשים נבואות רבות על זרובבל ועל חשיבותו של זרובבל. אנחנו פוגשים את דוד המלך שעושה גם בחיל וגם בכוח וגם ברוחי, הוא דווקא משלב אותם. האם יש כאן אמירה ששוללת את השילוב של חיל וכוח עם רוחי? ננסה לבאר את זה בעוד רגע, רק נראה את הפסוק השביעי כאן, מי אתה הר הגדול לפני זרובבל למישור?
כלומר, אם יש איזה הר גדול שמונח כרגע לפני זרובבל, איזה קושי גדול שמונח בפניו, זה יהפוך למישור, מעין הפסוק, והיה העקוב למישור. אז כאן זה לא עקוב, אלא הר גדול, הוא יהפוך למישור לפני זרובבל. השם מסיר מדרכו מכשולים, והוציא, ואז זרובבל יוציא את האבן הראשה, תשועות חן-חן לה. מהי האבן הראשה? זה אולי מתחבר אל האבן של הפרק הקודמת. הקודם, ראינו בפרק הקודם גם כן אבן שלא הבנו את משמעותה. אז בהמשך הפרק הזה נראה אבן שלישית, וכשנגיע לאבן השלישית ננסה לפענח את משמעות האבנים. אבל יש כאן אבן ראשה, ויש כאן אמירה של תשועות, יש איזשהם תשועות של הקהל, איזה הקהל מריע פה, חן, חן לה. יש אמירה של יופי על האבן, איזה אבן, חן, אבן של יופי. אז לפני שנפענח מה הר הגדול שהופך למישור, ומה זו האבן, אני רוצה רגע להבין מה זה החיל והכוח, ומה יחסם אל הרוח. ופה אני רוצה לבאר את זה על פי מאמר נפלא של הרב אלחנן סמט. הבאתי פה למטה בצד שמאל, כתבתי לעיון נוסף, מי שרוצה את המאמר במלואו, יכול להעתיק מפה את המקור. הרב אלחנן סמט מאמר על ספר דברים, מתחבט בהבנת פסוק מספר דברים שאני אציג כאן בפניכם. הביאור שהוא נותן לפסוק הזה יאיר את עינינו גם אצלנו. באחת מערות השוליים במאמר, הרב סמט מזכיר את הפסוק שלנו, על לא בחי ולא בכוח קים ברוחי אמר השם, הוא מזכיר אותו ככה, כי דרך אגב, אנחנו נרחיב בענייני הפסוק שלנו. מה הבעיה עם הפסוק הזה בספר דברים? הפסוק הזה מקדים את מתן תורה. כשמשה מספר על מתן תורה בספר דברים, אז הוא אומר, השם אלוקינו קראת עמנו ברית בחורב. לא את אבותינו קראת השם את הברית הזאת, כי איתנו, אנחנו אלפו היום, כולנו חיים. אני חייב לומר שמה שמשה אומר פה נראה על פניו פשוט לא נכון. מה אומר משה? השם קראת ברית בחורב, לא עם האבות שלנו, אלא איתנו. זה לא נכון. דור יוצאי מצרים מת במדבר. משה נמצא עכשיו שבועות ספורים לפני הכניסה לארץ, הוא נמצא עם אנשים שנולדו במדבר ולא היו במתן תורה, חלקם, המבוגרים שבהם, אלה שהיום הם מעל גיל 40, אכן היו במתן תורה. ומה אומר משה? השם לא קראת את הברית עם האבות שלנו, אלא איתנו. למה? הוא קראת הברית עם האבות, לא איתנו. חלקנו גם היינו שם, וזו ברית שנחרטה עם האבות. אבן עזרא מסביר את הפסוק ואומר את הדבר הבא. לא את אבותינו לבדם, כי אם גם אותנו. אבן עזרא מוסיף כאן שתי מילים שאני מסמן באדום. אומר אבן עזרא, אין שלילה של כריתת הברית עם האבות, אלא יש שלילה שהברית מיועדת רק לאבות. והאמירה היא, זו ברית גם לאבות וגם לנו. ההסבר מקסים, הבעיה הגדולה היא שזה לא מה שכתוב בפסוק. אבן עזרא הוסיף כאן שתי מילים, לבדם וגם. אם המילים האלו היו כתובות בפסוק, הכל היה פשוט וטוב ויפה, אבל זה לא כתוב. אבן עזרא בא ואומר, על פי העיקרון הזה, אני רוצה לבאר עוד פסוק בתנ"ך. וכפי שנראה מיד, זה באמת פסוק מאוד מוקשה, אבל שוב, אבן עזרא מכניס מילים שלא כתובות בפסוק. מה הפסוק הבא שהוא רוצה לבאר? והוא אומר, ואתם כי גם אותנו, כמו לא ייקרא שמך עוד יעקב, בלבד, כי אם ישראל, ועל כן יימצא פעם יעקב ופעם ישראל. מה הקשה לאבן עזרא? כששמו של אברהם משתנה לאברהם, לא מוצאים יותר את השם אברהם בתנ"ך. מאותו רגע ואילך, שמו אברהם, וזהו. לגבי יעקב, שמו מתחלף מיעקב לישראל, ובפרקים הבאים ובספרים הבאים, שמו פעם יעקב ופעם ישראל ופעם יעקב ופעם ישראל. אומר אבן עזרא, לכאורה יש קושייה על כך, מהעובדה שכתוב, לא יקרא שמך עוד יעקב. כתוב, לא יקרא עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. אומר אבן עזרא, לא גם כאן הכוונה היא, לא יקרא שמך יעקב בלבד, אלא גם יקרא ישראל. שוב אבן עזרא מכניס שתי מילים שלא כתובות בפסוק. כדי להבין זאת,
אנחנו נראה עכשיו שהגמרא מעלה את השאלה הזו. אבן עזרא אולי כנראה הכיר את הגמרא הזו, ובעצם פירש על פיה, רק לא הרחיב, לכן יש לנו קושייה על דבריו. אבל מיד נראה את הגמרא ונבין שבעצם אין כאן בעיה. הגמרא במסכת ברכות מביאה תוספתא, שבה יש דו-שיח בין בן זומא לבין חכמים. ובן זומא שואל את חכמים, אמר להם בן זומא לחכמים, וכי מזכירים יציאת מצרים לימות המשיח? הוא אומר, כשיבוא המשיח, האם אנחנו נזכיר את יציאת מצרים? ובעצם הוא רוצה לומר, לא, לא נזכיר את יציאת מצרים כשיבוא המשיח. אולי לא יהיה פסח, לא יהיו מטבעות שקשורות ליציאת מצרים. ולמה בן זומא מעלה את האופציה הזאת? זה לא כבר נאמר בירמיהו. לכן הנה ימים באים נאום השם. ולא יאמרו עוד, חי השם אשר אלה את בני ישראל מארץ מצרים. כי אם... חי השם אשר אליו אשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה ומכל ארצות אשר ידחתים שם וישבו על אדמתם. אומר בן זומא לחכמים, תראו, כתוב מפורש בירמיהו. לא יאמרו עוד חי השם אשר אליו ממצרים, אלא חי השם אשר אליו מכל ארצות האחרות. אז הוא אומר לי, מות המשיח, לא יזכרו את היציאת מצרים. אמרו לו חכמים, לא, יציאת מצרים לא תשכח. לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה. אלא שתי שיעבוד מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפל לו. אומרים חכמים, צריך להבין את הביטוי לא כי אם. הביטוי לא כי אם לא בא לשלול את הקודם שלילה מוחלטת ולבטל אותו, הוא בא לומר שהדבר הקודם תפל לכי אם. אז עדיין יוזכר מצרים, אבל כי אם, חי השם השאלה צריך בית ישראל מרד צפונה, זאת תהיה הבשורה הגדולה. זה יהיה הדבר המרכזי, ותפל לו יציאת מצרים. ממשיכים חכמים ואומרים, כיוצא בו אתה אומר, ויאמר לו אלוקים שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. לא שיעקר יעקב ממקומו, אלא ישראל עיקר ויעקב תפל לו. בעצם אומר הרב סמית, יש כאן עיקרון לשוני בתנך. כשכתוב לא א', כי אם ב', אין כאן שלילה של א'. זה משפט תנאי, א' לא נשלל, הוא מותנה בבית או תפל לבית. הגמרא מנסחת שהוא תפל לבית, שהשם יעקב תפל לשם ישראל, שם ישראל הוא העיקר, שם ישראל תפל לו. הגאולה העתידית עם מות המשיח עיקר, ויציאת מצרים תפלה לו. אבל אנחנו נראה שלפעמים זה תנאי, כלומר, האלף מותנה בבית. כך זה קורה אצלנו. ומיד נגיע לפסוק שלנו. אומר הרב סמט שגם כשכתוב לא כי, לא ביטוי המלא, לא א' כי אם בית, אלא לא א' כי בית, הוא אומר לעתים זה משפט שלילה, על פי הקשר. לפעמים זה בא לשלול את א' ולומר רק בית. ולעתים, כמו שנאמר לפני כן, זה בא לומר שא' הוא תפל לבית. הווה ונראה את זה אצלנו. נחזור לפסוק שלנו, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם. זאת אומרת, בעצם לפי הרעיון של הרב סמט, אנחנו נבאר את זה ככה, שהחיל והכוח הם תפלים לרוח, והם מותנים ברוח. אין שלילה מוחלטת של החיל והכוח. האמירה היא כמו ביציאת מצרים. ובגאולת עידה, גם בגאולת עידה נזכור את יציאת מצרים, אלא מה? זה תפל יציאת מצרים לגאולת עידה, שתהיה גדולה יותר. אז גם כאן, המלאך אומר לזכריה, זה דבר השם לזרובבל. זרובבל שאחראי על החיל והכוח, זו האחריות שלו. זה חשוב, הוא חייב לדאוג לזה, הוא מנהיג מדיני. אבל כי אם ברוחי, החיל והכוח תפלים לרוח, הרוח היא העיקר. והחיל והכוח מותנים ברוח. אם אין רוח, אין טעם לחיל וכוח כשלעצמם. זה הרעיון שכאן. אז אנחנו יצאנו למסע לשוני לרגע, עברנו אל מאמרו של הרב סמט, ובעיניי לא פעם בלימוד תנ"ך קריטי, ההיבט הלשוני, כי אחרת אנחנו פשוט לא מבינים מה כתוב. ראינו את זה גם בעבר עם כמה היבטים לשונים אחרים, כמו העולה יורד, כשיש אות או מילה שבעצם יש לקרוא אותה, כאילו כמילה כפולה, שהיא שייכת לשני דברים. ראינו את זה על פרק בירמיהו, על פרקי הסבר של הרב ראובן מרגליות, על התפילה, אם התפילה היא דרשות שלום העיר אשר הגליתי אתכם, שמעה את שלומה של בבל, או דרשות שלום העיר אשר הגליתי אתכם
משמה, כלומר את ירושלים. שם זה היה כלל לשוני, ברגע שפענחנו אותו, הפסוק הובהר, גם כאן. האמירה פה, אם אמרתי מקודם כקוד, נשמעת על פניו כאמירה חרדית שמבטלת את החיל והכוח, משאירה רק את הרוח, על פי הקריאה הלשונית המדויקת בתנ"ך, האמירה הזו היא מאוד מאוד ברורה. היא באה ואומרת, רוח השם זה העיקר, והחיל והכוח מותנים ברוח, הם תפלים לרוח, אבל אי אפשר בלעדיהם. זה המסר אל זרובבל. ועכשיו אנחנו נמשיך, ואחרי שראינו שהחיל והכוח מותנים ברוח ותפלים לרוח, השאלה היא, איך זה קשור למראה הנבואה? זה מסר מאוד יפה, אבל מה הקשר בינו לבין המנורה שיש כאן? זה מאוד יכול להיות שמבנה המנורה הוא המסר. עד עכשיו דארתי חיל וכוח כמילים נרדפות, אבל חיל בתנ"ך זה גם עושר. יכול להיות שהאמירה כאן היא לא בעושר ולא בכוח. לא הכוח הפיזי ולא העושר. המנורה שכולה זהב, מייצגת את העושר. זה הון עתק עולה לעשות מנורת זהב. והמנורה הזו, שכולה זהב ומייצגת את העושר, מייצגת את הכוח, את המראה החיצוני, יש עליה נרות. יש עליה שלהבת שדולקת. ולכן הבאתי גם את הבול, תמונה של בול כאן, שבתמונה הזו של הבול רואים את הלהבות הדולקות בראש. והלהבות הן בעצם הרוח שעל גבי החיל והכוח. ויש כאן דגש על כך שיש שבעה נרותיה, שבעה ושבעה, כמו שבע נרות, ובכל נר יש שבע להבות, יש כאן המון המון אש שדולקת. האש מייצגת לכל אורך התנ"ך את השראת השכינה. וגם כאן, האש שדולקת על המנורה, זו רוח השם. והמנורה זה החיל, זה הכוח, שחייבים אותו. להבות לא יכולות לדלוק בריק, הן חייבות לדלוק על משהו ממשי ומוחשי. אז יש את החלק הפיזי שעליו יש את הרוח. אז זהו ייתכן הקשר שבין מראה הנבואה של מנורת זהב, עם דגש מאוד מאוד גדול על האש שדולקת עליה, הקשר בין זה לבין המסר של לא וחיל ולא וכוח, כי אם ברוחי אמר השם. זכריה ממשיך בנבואתו. ופרק ח', פסוק ח' ממשיך את הפסוקים הקודמים, ואנחנו פה נפגוש גם את האבן, ושוב נפגוש את המנורה ואת הזיתים, ואנחנו לאט לאט עכשיו נפענח את מה שעדיין נשאר פתוח בהבנת המראה הזה. וידבר השם אליי לאמור, ידי זרובבל ייסדו הבית הזה. צריך כוח לייסד את הבית, הם ייסדו אותו, הם ניחו את היסודות כבר לפני שנים. וידיו תבצענה. ידיו של זרובבל גם יבצעו, כלומר יסיימו את הבנייה. שהרי זה הרגע שבו אנחנו עומדים. שעם ישראל נמצא בשלב שבו הם מחדשים את בניית בית המקדש, והנבואה היא ידיו תבצענה, הוא יסיים את הבנייה. וידעת כי השם צבאות שלחני עליכם. כי מי בז ליום קטנות. זה ביטוי מאוד מאוד חשוב בהקשר שלנו. מי בז ליום קטנות? המציאות שחיים בתוכה היא יום קטנות. כי המקדש קטן ומספר העולים לארץ הוא קטן. והיכולת המדינית היא מצומצמת ביותר, אין עצמאות לעם ישראל. יש רק היתר לדברים מסוימים תחת השלטון הפרסי. הכל נראה קטן. ואומר הנביא, מי בז ליום קטנות? אל תבוזו ליום קטנות. זה נכון שהמצב הוא לא כמו שהייתם רוצים. אבל יש תהליך, ויש להודות על השלב הזה בתהליך. וסמכו, וראו את אבן הבדיל ביד זרובבל. תראו את אבן הבדיל. אבן בדיל זו אבן שהיא משקולת לבנייה. שבעצם לוקחים, איך היו מוודאים שהבנייה נעשית פלס בלשוננו, כמו נעשית ישר, אז בימינו יש פלס, הפלס של פעם, היה אבן שקשורה לחוט ותולים אותה, והאבן מראה לנו את הקו הישר, ועל פי זה בונים. אבל יש אבן בדיל, אבן כזו ביד זרובבל, שבעזרתה הוא בונה את המקדש. שבעה אלה עיני השם המה, משוטטים בכל הארץ. אז כאן פתאום יש לנו גם אבן וגם שבעה עיניים.
אם נזכר מה ראינו מוקדם יותר, בפרק ג' שראינו שבוע שעבר, ראינו שיש איזה אבן אשר נתתי לפני יהושע, על אבן אחת שבעה עיניים. לא הבנו מי העיניים האלו, ומה האבן הזו. ובפרק ד' ראינו רק לפני דקות ספורות בפסוק ז', שיש איזושהי אבן הראשה, שזרובבל עומד להוציא, ותשועות, חן חן לה, כולם מריעים. ועכשיו יש את אבן הבדיל, ושבעה אלה עיני השם. מה בעצם מתרחש כאן? יהושע המנהיג הרוחני הוא המרכז פה. והשם מניח לפניו את המנהיג המדיני. לפני המנהיג הרוחני, השם מניח את זרובבל המנהיג המדיני, את האבן. האבן מייצגת את זרובבל, את הבנאי, את מי שמוביל את הבנייה. ויש כאן אבן עם שבעה עיניים, שהעיניים האלה זו השגחת השם. השם משגיח, עיניו משוטטות בכל הארץ. ההשגחה האלוקית היא באה לידי ביטוי על ידי שבעה עיניים שמפתח פיתוחה, שהשם מפתח אותם, חוקק אותם על אותה אבן. אז יש כאן אבן אחת של אבן בדיל למדידה, ויש גם אבן ראשה. אבן הראשה זו בעצם האבן שנמצאת בראש המבנה. כשבונים מבנה בצורה של קשת, ואין מלט, ואין אפשרות לצקת תקרה, כפי שיש בימינו, אבל בימי קדם זה לא היה קיים, אז בונים את האבנים בצורה של קשת, והאבן הראשה זו האבן האחרונה שמונחת במרכז למעלה, והיא תופסת את כל הבנייה. אז יש כאן שתי אבנים. אבן הבדיל היא אבן שמייצגת את תהליך הבנייה, אבן הראשה היא האבן שמייצגת את סיום הבנייה. ושתי אבנים בידיו של זרובבל. ואל תבוזו ליום קטנות, כי השם משגיח עליכם, והבנייה תצליח. ממשיך הנביא ואומר, פסוק י' א', ואן ואומר אליו, אל המלאך, מה שתי הזיתים האלה על ימין המנורה ועל שמאלה? ואן שנית ואומר אליו, מה שתי שיבולי הזיתים? זה ביטוי מעניין, שיבולי זיתים, לא מכירים שיבולת בהקשר לחיטה או שעורה, אבל יש כאן שיבולי זיתים, כלומר, כנראה שהזיתים כאן זה לא רק ענף עם עלים, אלא ענף עם פירות. ואז מה הם שתי שיבולי הזיתים אשר ביד שתי צנטרות הזהב, המריקים מעליהם הזהב? צנטרות הזהב, יש הרבה ביאורים למה זה, אולי צינורות, אולי משהו אחר, אבל מישהו מריק פה זהב, להריק זהב זה כנראה להריק שמן. זהב הוא שמן צבע צהוב, צבע דומה לזהב, מישהו שופך כאן את השמן. מה המשמעות הדבר? ויאמר אליי לאמור, לא ידעת מה אלה? ואומר לו, אדוני. ויאמר המלאך אומר, אלה שני בני יצהר, העומדים על אדון כל הארץ. מי זה שני בני יצהר, שעומדים על אדון כל הארץ? ככל הנראה, מדובר על שני אנשים שנמשכים בשמן. הכהן נמשך בשמן, וגם מלך נמשך בשמן. ושני בני יצהר, הם שני יצהר זה שמן, הם שני אנשים שנמשכים בשמן, והם עומדים על אדון כל הארץ, הם עומדים לשרת את הקדוש ברוך הוא, את אדון כל הארץ. מי השניים האלה? כנראה זרובבל ויהושע, הכהן הגדול, והאדם בעל פוטנציאל למלכות. דיברנו על כך לפני שיעורים רבים, שזרובבל בן שאלתיאל פחת יהודה, הוא המנהיג המדיני, והוא מצאצאי מלכי בית דוד. אז יש סיכוי שגם הוא יימשך בשמן בתור מלך. ואם אנחנו מסתכלים עכשיו על המנורה ועל סמל מדינת ישראל, בעצם מה שהמנורה מסמלת על פי דברי זכריה הנביא, זה שיש תשתית פיזית של חיל וכוח, וזו המנורה. על גבי המנורה בוערת האש שמייצגת את ההופעה האלוקית בעולם, את הרוח של השם. משני צידיה, המנהיג הרוחני והמנהיג המדיני. הם שני בני יצהר שעומדים על אדון כל הארץ, עומדים משני צידי המנורה ופועלים יחדיו להנהיג את עם ישראל. עכשיו נאמר גם, כהן גדול נמשך בשמן. מלכי בית דוד, חלקם נמשכו וחלקם לא. זה מעניין לראות מי כן ומי לא, גם שאול המלך נמשך, גם יהוא, שהוא לא מלך בית דוד, אלא ממלכות ישראל נמשך,
אבל ברור שאצל בית דוד, כשיש מלך בן מלך, אין צורך למשוך אותו מחדש. כשיש מלך חדש, שהוא לא בן מלך קודם, עולה הצורך למשוך אותו, עולה צורך גם להושיב אותו על כיסא מלכות, ועוד כמה דברים שלא ניכנס לפרטיהם. זרובבל בן שאלתיאל, הוא לא בן מלך, הוא נכד, נין, או בן נין של מלך, שאלה איך מבינים חלק מהפסוקים, אבל הוא צאצא של מלכי בית דוד, אבל הוא לא בן של מלך. ממילא, הוא זקוק למשיכה במקרה, והוא יהיה מלך, רק שלא זכינו לכך. בהמשך נראה גם למה לא זוכים לכך, אבל יש לו את פוטנציאל המלכות, והנבואה של זרובבל מציבה את הפוטנציאל במלואו. הפוטנציאל המלא הוא פוטנציאל של שיבה למלכות וכהונה, שני מנהיגים שמנהיגים את עם ישראל עם השראת שכינה. בזה סיימנו את פרק ד' של זכריה, וזה בעצם מוביל אותנו כרגע לפרק ו', להשלמה של הפסוקים האחרונים שעדיין לא ראינו, ואז בניסיון להבין את התמונה המלאה של כל ששת הפרקים. פרק ו', ואני פה מתנצל על הדילוגים הלוך ושוב, רק שאני חושב שזו הדרך היחידה להבין את הנבואה הזאת, שוב בעקבות רב יואל בן נון. אני חושב שקריאה רציפה של הפרקים לא מאפשרת הבנה שלהם. נראה עכשיו את האתרות, נראה איך זה קשור בצורה ישירה למה שלמדנו הרגע, ולאחר מכן נראה את הסגירה של המבנה השלם. פרק ו', פסוק ת', יש לנו נבואה, הייתי אומר, נבואה קלאסית. וידבר השם אליי לאמור, השם מדבר אל הנביא ואומר לו נבואה. לא מראה כמו שראינו מקודם, אלא פשוט נבואה. פונה הקדוש ברוך הוא לזכריה. לקוח מעת הגולה, מחלדי ומעת טוביה ומעת ידעיה. לקוח מעת הגולה, הגולה זה ביטוי לאנשים שעלו מן הגולה. אז תיקח מאותם אנשים שעלו מגולה, ומוזכרים פה שלושה מהם, ובאת אתה ביום ההוא, כנראה ביום של חידוש הבנייה, ובאת בית יושיה בן צפניה, אשר באו מבבל. אנחנו לא יודעים מי הם האנשים האלו, חלדאי וטוביה וידעיה ויושיה בן צפניה, יהודים שזכו ועלו ארצה מבבל. טוב, תבוא אליהם, ומה תעשה שם? ולקחת כסף וזהב, ועשית אתרות. אתה צריך לעשות אתרות, אתרה זה כתר. ושמת בראש יהושע בן יוצדק הכהן הגדול. הולך יהושע, זכריה הנביא צריך לעשות כמה אתרות, לא כתוב כמה, אולי מיעוט רבים שניים, ואחד מהם לשים בראש יהושע בן יוצדק הכהן הגדול. מה עם השני? הייתי מצפה שיהיה כתוב את השני תשים בראש זרובבל בן שאלתיאל פחת יהודה, אבל זה לא כתוב. למה זה לא כתוב? שתי אפשרויות. יכול להיות שיש כאן דגש על המשך הרעיון הקודם, שרוחי חשוב יותר מהחיל והכוח. אז אומנם יש שני מנהיגים, אבל יש מנהיג אחד שיש עטרות על ראשו, ומנהיג שני בלי עטרות על ראשו. למרות שמיד בפסוקים הבאים נדבר גם על המנהיג המדיני, נדבר עליו, אבל לא כתוב שיש עטרת על ראשו, אולי כדי להעביר את ההיררכיה. דבר שני, יש פרשנים שטוענים לא שמים עטרת על ראשו של זרובבל מפחד המלכות. יש חשש גדול מפרס, ראינו כבר כיצד בספר עזרא, שולחים מכתבים נגדנו, שאנחנו מתנהגים כך, מתנהגים אחרת, ובונים חומות ומתמרדים במלך, לא רוצים להסתבך. לשים כתר על ראשו של זרובבל, זו אמירה של מלכות, של מרד, חס וחלילה, חס ושלום. אז אמנם מכינים אולי שתי אתרות, אחת מיועדת אליו, אבל למרות שהיא מיועדת אליו, לא שמים אותה על ראשו. אז אנחנו נמשיך, אז יש יוצרים מטרות, שמים אחת מהן בראש יהושע בן יוצדק, ואחת נשארת בלי שנדע היכן היא, ופסוק י' ב', ואמרת אליו לאמור, כה אמר השם צבאות לאמור, הנה איש צמח שמו, ומתחתיו יצמח, ובנה את היכל השם. למה הדגשתי את המילים איש צמח ומתחתיו יצמח? כי אנחנו מוקדם יותר פגשנו את הביטוי צמח בפרק ג' ולא הבנו מה משמעו.
מיד נראה את הפסוק מפרק ג' וננסה להבין אותו בהקשר. אבל קודם נתקדם עוד שני פסוקים אצלנו, י' וי' והוא יבנה את היכל השם. והוא יישא הוד וישב ומשל על כיסאו. אז עכשיו אנחנו מבינים שאיש צמח זה מלך. הוא המנהיג המדיני שבונה את ההיכל ויושב ומשל על כיסאו. והיה כהן על כיסאו. ועצת שלום תהיה בין שניהם. ויש שני מנהיגים. אחד הוא איש צמח שיבנה את ההיכל ויישא הוד וישב ומשל על כיסאו. השני והיה כהן על כיסאו. יש כאן שתי כיסאות. ועצת שלום תהיה בין שניהם. לא מריבה ולא חיכוך ולא מאבק על כוח, אלא עצת שלום תהיה בין שניהם. והאתרות תהיה לחלם ולטוביה ולידעיה ולכן בן צפניה לזיכרון בהיכל השם. אז אותם אנשים שהוזכרו מקודם, בשינוי קל מחלדאי לחלם, דלת ומם התחלפו כאן, ומקודם היה בית יושיע בן צפניה, אחר מוזכר אדם ספציפי, באותו בית, אדם ושמו חן בן צפניה, אותם אנשים, להם יש אחריות על האתרות, הם איזה שהם מנהיגים, ששוב אנחנו לא מכירים את שמותם ממקומות אחרים, לא יודעים מי הם, אבל האתרות הם תחת אחריותם, בהיכל השם. עכשיו, מה העניין הצמח? זה לוקח אותנו, כפי שאמרתי, לפרק ג', הנני מביא את עבדי צמח, וכאן אליתי גם את הפסוק בפרק ג', עבדי צמח, לא ברור מי הוא ומה הוא, פרק ו' מבהיר, זה איש צמח, ותחתיו יצמח, בנה את היכל השם, והוא יושב ומושל, הוא המלך. בעצם, זרובבל בן שאלתיאל. אבל הביטוי צמח לוקח אותנו לא רק לשיח פנימי בתוך ספר זכריה מפרק ג' לפרק ו', זה לוקח אותנו לעוד שני מקומות בתנ"ך, שהביטוי צמח מופיע, והוא מאוד מאוד משמעותי. אז איש צמח ועבדי צמח מזכירים לנו גם את ירמיהו. ירמיהו הנביא, בפרקים כף ג' ולמד ג', עוסק בביטוי צמח. פרק כף ג' פסוק ה', הנה ימים באים נאום השם, והקימותי לדוד צמח צדיק, ומלך מלך, והשכיל, ועשה משפט וצדקה בארץ. בימיו תיוושע יהודה, וישראל ישכון לבטח, וזה שמו אשר יקראו השם צדקנו. ונבואה דומה מאוד בפרק למד ג' לעיני ימים באים נאום השם, והקימותי את הדבר הטוב שדיברתי על בית ישראל ועל בית יהודה. בימים מהם ובעת ההיא יצמיח לדוד צמח צדקה ועשה משפט וצדקה בארץ. אז עבדי צמח שזכריה מדבר עליו, זו הפניה מאוד מאוד ישירה לירמיהו הנביא. ומה שאומר זכריה, רבותיי, יש לנו את הפוטנציאל למימוש נבואת ירמיהו. ויש את האפשרות שאותו צמח שמבית דוד, שדוד, שירמיהו הנביא דיבר עליו, זה יכול להיות זרובבל שנמצא כאן בפנינו. ייתכן שעבדי צמח רומז לעוד פסוק מספר ישעיהו. בספר ישעיהו, בפרק ד' מופיע, ביום ההוא יהיה צמח השם לצבי ולכבוד, ופרי ארץ לגאון ולתפארת לפליטת ישראל. אז אולי אותו צמח, צמח השם שישעיהו מדבר עליו, זה גם עבדי צמח שלנו. הרב יואל בן נון גם מציע לחבר את זה לפרק י' בישעיהו, פרק מוכר מאוד, נקרא אותו בעזרת השם בהמשך השבוע, ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משרשה ויפרה. אמנם בפרק י' לא כתובה מילה צמח במפורש, אבל יש כאן דימוי של המשיח לחוטר ושורש. צמח. אז המילה צמח לא מופיעה, אבל הדימוי לצמח מופיע במפורש. ונחל עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח יצא וגבורה, רוח דת ויראת השם. אז הולך להיות מלך שנחל עליו רוח השם. ואם אצלנו דיברנו על כך שיש חיל וכוח ויש רוחי, והרוח היא הקודמת לחיל ולכוח, היא המובילה, היא העיקר לעומת החיל והכוח שהוא התפל, אמירה דומה מאוד אומר ישעיהו הנביא, הולך להיות כאן מנהיג, שנחה עליו רוח השם, זה העיקר. הוא ממשיך ומתאר כיצד הוא עושה שלום וכיצד הוא פועל, אותו מלך עתידי. אז העניין של צמח, עבדי צמח שמופיע בצורה קצת מטושטשת בפרק ג' ובפרק ו' ופתאום זה מתבהר. זה מתבהר עוד יותר כשמשמיעים אצל ירמיהו וישעיהו. ואם מזכריה צעדנו לאחור בהיסטוריה, אל ירמיהו של סוף בית ראשון,
ולהישאר של אמצע בית ראשון, אני רוצה עם אותו ביטוי לצעוד קדימה בהיסטוריה אל חזל, אל תפילת העמידה. בתפילת העמידה אנחנו אומרים בכל יום, שלוש פעמים, לא בשבתות וחגים, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנות תרום בישועתך, כי לישועתך קיווינו כל היום. ברוך אתה השם, מצמיח קרן ישועה. צמיחת הישועה, צמיחת קרן ישועה, צמיחת דוד עבדך, ברור לחלוטין שחזל, כשבאו וניסחו את תפילת העמידה, ראו לנגד עיניהם את ירמיהו, ואת ישעיהו, ואת זכריה, וחשבו על עבדי צמח של זכריה, וחשבו על הצמיח לדוד צמח צדקה, ושילבו את כל זה יחד לעת צמח דוד עבדך מרת עצמיה. לא זכינו שזרובבל אכן יהיה אותו צמח שיצמיח ויהיה מלך המשיח. היה מנהיג, היה מנהיג חשוב, הוא סיים את בניית בית המקדש, אבל אותו דור לא זכה להגשמה מלאה של נבואות ישעיהו וירמיהו. הדברים לא התגשמו במלואם. ובאו חזל ואמרו, אם זה לא יתגשם במלואם אז, זה יתגשם במלואו בעתיד. אז בוא נתפלל עבור זה. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. קיווינו כל היום. אז זו התפילה שלנו, שממשיכה את דברי ישעיהו וירמיהו וזכריה, בתפילה שכל הנבואות האלה יתגשמו במלואם, במהרה. ומפה אנחנו חוזרים אל הפסוקים. ראינו בפסוקים את האתרות, את הצעת השלום שתהיה בין הצמח, דוד שיצמח ויבנת איך על השם, לבין יהושע בן יוצדה. פסוק ת' ו', הפסוק האחרון בפרק ו', ו' וחותם. ורחוקים יבואו, ובנו באיך על השם. וידעתם כי השם צבאות שלחני עליכם. מי הם אותם רחוקים? הרחוקים יכולים להיות שניים, ויכול להיות שהכוונה היא גם וגם. אפשרות אחת היא עוד עולים שיעלו ארצה. עדיין, דרך אגב, לא פגשנו את עזרא ונחמיה. האנשים שעל שמם נקראים בספר, עוד לא פגשנו אותם בספר. בפרק, אנחנו בעצם, בעזרת השם בעוד שבועיים, כשנחזור לעזרא, אז נחזור לפרק ז' בעזרא. בפרק ז' בעזרא הוא הפרק שפה לראשונה מופיע עזרא הסופר. נחמיה מופיע רק בנחמיה פרק א'. אז אולי הם הרחוקים שיבואו, ובנו בהיכל השם, כי את ההיכל הראשוני יבנה זרובבל. הוא יסיים את הבנייה עוד לפני עליית עזרא. אבל, כפי שנראה, כשעזרא עולה ארצה, כשנחמיה עולה ארצה, יש הרבה מאוד מה לעשות בבניין הפיזי והרוחני של בית המקדש. מה שיקרה בימי זרובבל ויהושע בן יוצדק, זה הבסיס, זו ההתחלה. יש הרבה מאוד מה לבנות. אז הרחוקים שיבואו, אולי אלו העולים העתידיים, עזרא ונחמיה, וכל מי שיעלה איתם ארצה בגלל העלייה העתידית. אבל יש עוד רחוקים שיבואו. אנשים שהם רחוקים גם פיזית, אבל לא רק פיזית, אלא גם רוחנית, וזה הגויים. אנחנו כבר ראינו לא פעם בנבואות חגי וזכריה, התייחסות לגויים ואמירה מאוד מאוד ברורה, שבית המקדש מיועד גם להם. הם יהיו שותפים בבנייה, והם יהיו שותפים בתפילה להשם. כך אמר גם שלמה המלך. שלמה המלך בתפילתו, בבניית בית ראשון, דיבר על הנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה אל בית המקדש. אז אותו נביא שבא מארץ רחוקה, אולי זה אותם רחוקים שיבואו ובנו את היכל השם שזכריה מדבר עליהם. ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. זו השאיפה הגדולה. לא משהו רק בשבילנו. המגמה היא להיות לאור גויים. זו המגמה. אז יש רחוקים שיבואו ויבנו את היכל השם, היהודים שרחוקים פיזית, הגויים שרחוקים פיזית ואולי גם רוחנית, וידעתם כי השם צבאות שלחני עליכם. וכאן מגיע חצי פסוק שמכניס את הכל לפרופורציה אחרת לגמרי. והיה אם שמוע תשמעון בכל השם אלוקיכם. זה ביטוי מאוד מוכר, אנחנו רואים כל יום, והיה אם שמוע תשמעו, לא בכל השם אלוקיכם, ניסוח טיפה אחרת, אבל גם והיה אם שמוע תשמעו. אנחנו רואים את זה בכל יום, כמשפט תנאי. וכאן, עם סיום ששת הפרקים הראשונים של זכריה, זכריה מכניס את משפט התנאי שמתייחס לכל מה שנאמר עד עתה. כל הנבואות עד עתה מותנות.
אם שומר תשמון בכל השם אלוקיכם. זה משפט תנאי שהוא מטלטל, כי היה משהו כל כך אופטימי בבנייה, ומני כזה, ומני כזה, והצעת שלום תהיה בין שניהם, הכל ילך טוב, ההבטחות מדהימות. אבל זכריה בעצם בא ואומר לנו, אם שכחנו לרגע, שבעצם כל נבואה מותנית בהתנהגותם של עם ישראל. ואם לא התנהגו כראוי, זה יידחה. והפרשנים השונים, גם פה בפרק ו' וגם בפרקים אחרים, דנים בשאלה על מי מדובר פה. וזה מאוד מעניין. כי יש פרשנים שאומרים בצורה חדה וברורה, כל הנבואות האלה התגשמו בימי החשמונאים. עוד כ-200 שנה קדימה, לא עשיתי את החשמון המדויק כרגע, אבל כ-200 שנה קדימה, יש את תקופה החשמונאית. שהם מגיעים באמצע בית שני, והם נאבקים עבור בית שני, ומשפצים את המקדש, ומחדשים אותו, והם אלו שישבו וימשלו, ויבנו את היכל השם באופן מלא. ויש פרשנים שאומרים לא, החשמונאים היה פוטנציאל, זה פוטנציאל שלא התממש. זה לא היה המקדש הרצוי בעינינו, לא הייתה שם נבואה ולא השראת שכינה, כפי שאמור להיות, זה היה משהו חלקי. אז אי אפשר לראות בהם את התגשמות המלאה של נבואות זכריה. ובאמת התנאי פה, והאם שאומרתי שמון בכל השם מלוקחים, אומר לנו שאולי הם עוד מישהו שראוי היה להיות משיח. כפי שרבי עקיבא דיבר על בר כוכבה, שבר כוכבה אמור להיות משיח, היה בו פוטנציאל להיות משיח, אבל פוטנציאל לא מומש, כי עם ישראל לא היה ראוי לזה. והיה אם שומע תשמון בכל השם אלוקיכם, ואם לא שומעים בכל השם, אז לא. אנחנו כבר ראינו בשיעור הקודם, הזכרנו אותו גם בקצרה בשיעור הזה, שאנחנו הולכים לפגוש בהמשך הפרקים, בעיות קשות מאוד של נישואי תערובת. עכשיו, לא מדובר על נישואי תערובת בשוליים של עם ישראל. צאצאי הכהן הגדול נישאו בנישואי תערובת. כלומר, עם ישראל, כפי שנראה בפרק י, פרקים ט ו-י, שם עולה הנושא נישואי תערובת, כפי שנראה גם בספר נחמיה, אין מצב שאפשר לומר שהוא מושלם. זה לא המצב המושלם. אז אם שמוע תשמעו לכל השם אלוקיכם, מותיר אותנו בתנאי, ולא בכך הכל יתגשם באופן מיידי. אבל הפוטנציאל קיים. בזה סיימנו את נבואת זכריה בפרק ו' ואת כל ששת הפרקים, ונחזור אל המבנה הכולל. המבנה הכולל פה, שראינו אותו כבר בעבר, מקבל עכשיו את ההסתכלות המלאה שלו. יש כאן בעצם נבואה שבעזרתו של רבי יואל בן נון הצלחנו לפענח את המבנה שלה, נבואה שבה כל מרכיבי הגאולה של עם ישראל מתחברים זה לזה בצורת מנורה. ומה שמרתק פה זה שהטור המרכזי, שהוא נקרא מנורה בלשון התנ"ך, הוא הטור של פרקים ג' ד', המרכז של המבנה פה, יש את א' ב' לפני, יש את ה' ו' אחרי, המרכז פרקים ג' ד', זה מוקד הנבואה, זה העיקר פה, וזה מדציר המרכזי של המנורה, ושם נמצא מראה המנורה, אותו מראה שזכריה רואה של מנורה עם שניים זיתים עליה, אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה, אלו פרקים ג' ד', מרכז הנבואה שפה. סרטטתי כאן בצד את שיבולי הזיתים, כפי שהם מופיעים בסמל מדינת ישראל, שהם שני המנהיגים, ובעצם למנהיגים יש אחריות. למנהיגים יש אחריות, כי מסע הגאולה, וסילוק הרשעה, ופוטנציאל הקדושה שהולך ומתפשט בכל מרחבי ארץ ישראל, זה הכל פוטנציאל, והוא תלוי גם במנהיגות וגם בעם. ואנחנו פוגשים בו מנהיגים מרשימים, אבל או הם, או העם, או השילוב, לא הצליח להביא למיצוי את הפוטנציאל. ואני רוצה פה לראות רגע את המדרש משיר השירים רבה, שהזכרתי בקצרה באחד השירים הקודמים, ואז לדברי חתימה שגם מתחברים אל יום העצמאות. המדרש הזה מסייע בידי במובן של, האם באמת כוונת זכריה הייתה לבוא ולומר שפרק א' ופרק ו' מקבילים, וב' וה' וג' וד' באמצע, כלומר, כל המבנה המורכב הזה, זו כוונתו? אז כאן יש מדרש נפלא. בן עזאי היה יושב ודורש והאש סביבותיו. אז נון ואמרו לרבי עקיבא,
רבי בן עזאי יושב ודורש והיה מלטת סביבותיו, הלך אצלו ואמר לו, שמעתי שהיית דורש והיה מלטת סביבך? אמר לו, הן? אמר לו, שמה, בחדרי מרכבה היית עסוק, אולי עסקת בעניינים קבליים, בסתרי תורה, במרכבה? אמר לו, לא. אלא הייתי יושב וחורס בדברי תורה, ומתורה לנביאים, ונביאים לכתובים, והיו דברים שמחים כנתנתן בסיני, והיו ערבים כעיקר נתינתן, וכן עיקר נתינתן בסיני, לא באש היו ניתנים, הדאוד הכתיב, והר בוער באש. אומר בן עזאי, כדי שנזכה לאש מלטת סביבותינו בלימוד תורה, לא צריך ללמוד קבלה. בהר סיני, ההר בוער באש, ושם מה ניתן לעם ישראל? עשרת הדיברות, מצוות, גם בלימוד תורה של מצוות, אפשר לזכות לאש שתלט סביבותינו. אבל מה עשיתי? ישבתי וחרזתי בדברי תורה. מה העניין של לחרוז בדברי תורה? אומר בן עזאי, דילגתי מתורה לנביאים, מנביאים לכתובים. יצרתי, בעצם לקחתי חרוזים והשחלתי אותם על חוט. לחרוז כאן זה בעצם לקחת חוט, ולשים עליו חרוזים צבעוניים מכל מיני מקומות, עד שיוצא דבר מרשים שהאש יושבת מלהטת על אלימות תורה שכזה. עכשיו, הוא חורז בדברי תורה מתורה לנביאים, מנביאים לכתובים. אנחנו בלימוד שלנו לא חרזנו כמו בן עזאי, היינו בעיקר בנביאים בזכריה, אבל בתוך זכריה חרזנו. חרזנו, בעצם לקחנו חרוזים שונים, והרכבנו אותם בצורה שתיתן לנו את המראה השלם של המנורה. חרזנו שוב בעקבות רב יואל בן נון שמציע את החריזה הזו. והמבנה הזה, זה בעצם זה לחרוז, זה לומר, הסוסים והדסים דומים למרכבות ולסוסים, והקרנות והחרשים מקבילים לאיפה ונשים, והחבל המידה מקביל למגילה האפה. וזה המבנה השלם. ורק כך אפשר לפענח את זה. אפילו היום, כשראינו אבן, ראינו אבן פרק ג' ואבן בתחילת ד' ואבן באמצע ד', בפרק ג' לא הבנו את משמעות האבן, עד שהגענו לפרק ד', והבנו שהאבן זה הייצוג של זרובבל. חייבים לחרוז, חייבים לקחת מכאן ומכאן. וזה לוקח אותנו אל מדינת ישראל, אנחנו ערב יום העצמאות, איזה דבר מדהים ללמוד את הפרק הזה בימים אלו. וזכריה הנביא אומר לנו משהו על עצמאות של עם ישראל. הוא אומר לנו, ראיתי, והנה מנורת זהב כולה. מדינת ישראל יכולה להיות זהב טהור, במובן הפיזי, וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה. מעל המבנה הפיזי המרהיב, יכולים להיות שבע נרות, ששני זיתים עליה, אחד ממין הגולה ואחד על שמאלה, והנרות האלו בכל אחד מהם שבע פתילות, יש את רוח השם בעוצמה אדירה. לא בחיל ולא בכוח, זה לא העיקר, זה התפל, אי אפשר בלי התפל הזה. אי אפשר בלי שני המנהיגים, גם המנהיג המדיני וגם המנהיג הרוחני. אנחנו זקוקים לשניהם. אבל החיל והכוח תפל לרוחי, אמר השם צבאות. החיל והכוח הם התשתית שבלעדי הרוח לא יכולה לשרות בעולם. אבל עם התשתית, ואחרי שיש את התשתית, מגיעה הרוח, שאליה אנחנו שואפים. והמנהיג הרוחני יש אתרה על ראשו, המנהיג המדיני אין אתרה על ראשו. כי הנה איש צמח שמו ובנה את היכל השם, צריך את איש צמח, את המנהיג המדיני שיבנה את היכל השם. אבל צריך גם, והיה כהן על כיסאו. ועצת שלום תהיה בין שניהם. תפילתי, ערב יום העצמאות, שאם בדורות קודמים לא זכו להגשמה המלאה של החלום הזה, שבדורנו, שכבר זכינו להגשמה של נבואות רבות, נזכה גם להגשמה של החלום הגדול והמדהים הזה, של חזון נבואתו של זכריה, של מנהיגות רוחנית ומנהיגות מדינית, שמבינים את היחס הנכון ביניהם, והצד שלום תהיה בין שניהם, למען עם ישראל ולתפארת מדינת ישראל. כל טוב. שוכר.